אני מברך עליו, אתם תענו אמן, בסדר? ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אני כל כך מתרגש, הצלחתי לקיים את המצווה של היין בזכות סבתא צדקה שלי. יודעים ילדים? יודעים ילדים? שבזכות אנשים כמו רבי זכאי, שלא מוותר על המצוות. אתם זוכרים על למדנו בשבוע שעבר? למדנו על אהבת חינם. אתם זוכרים את אהבת חינם? בזכות אהבת חינם, ובזכות אנשים כמו רבי זכאי שלא מוותרים על מצווה, וילדים צדיקים כמוכם, אתם יודעים מה יקרה עוד מעט? עוד מעט תהיה תשעה באב. מה קרה בתשעה באב? תזכירו לי. נשרף בית המקדש. נשרף בית המקדש, ובזכות רבי זכאי, ובזכות אהבת חינם, ובזכותכם ילדים חמודים צדיקים, מה יקרה?